שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני אסטרולוג התפתחותי וזה המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין החמישי ל-11 במאי 2019. איך השמיים מתייחסים אליכם? אנחנו נכנסים לשבוע שבו האנרגיות מתחממות לפני שהן מתקרקעות. אנחנו מגיעים לזמן שכפי שאמרתי בסרטונים הקודמים, הוא נהדר להתחלות חדשות מכל הסוגים, הבין אישיות, הזוגיות, הכלכליות, דברים שיוצרים ערך, דברים שיוצרים גם ערך עצמי וגם ערך ממש במובן של כסף, במובן של דברים שיוצרים אצלנו בחיים תחושה של נוחות ותחושה של סיפוק. אני מדבר על זה שוונוס בדרכה להגיע אל מזל שור, עדיין במזל תלה, ועושה השבוע בשמיים הרבה מאוד מהלכים מול כוכבים אחרים שככה יכולים גם לאתגר, אבל בהחלט מספקים המון אנרגיה לתחום הזה בחיים שלנו, מציבים אותו בראש מעיינינו, ואנחנו צריכים לדעת שזה זמן אסטרטגי, שדברים שנזרעים עכשיו לטוב או לרע בנושאים האלה של יצירת הערך והסיפוק בחיים שלנו, יש להם ערך לזמן ארוך אחר כך. הם נותנים את האזימות, את הכיוון להרבה מאוד מההתפתחות שאנחנו נחווה בדרך. זה זמן שבו הניצנים שאחר כך יהפכו להיות הפירות פורחים בחיים שלנו. ואנחנו כגננים וגננות מסורות צריכים לעזור להם לצמוח ולפרוח ולגדול ולסגשג. וזה דורש גם מאיתנו אנרגיה. קודם כל אנחנו מתחילים את השבוע באמת עם ירח חדש במזל שור, 14 מעלות מזל שור ירח, שהוא כבר הרבה יותר נעים, הרבה יותר הרמוני, הרבה יותר טוב להבנייה ויצירה של תבניות ושל בסיסים חדשים בחיים שלנו, שאחר כך נוכל לטפס עליהם לכל מיני מקומות מגניבים. הוא עומד במשולש לפלוטו ולשבתאי, והוא עומד במשושה לראש הדרקון ולנפטון מהצד השני. ככה שיש לנו אפשרות באמת לקחת את החלומות שלנו, לקחת את החזון שלנו ולהגשים. ולהגשים במסירות ותוך כדי התעמתות עם הגלים, להיות הסלע איתן הזה שנעמד שם ובעצם מציב את העובדה הקיימת. עם הזמן אפילו הגלים לא יוכלו, או שכן, בסוף הכל יכול לנו, אבל לפחות לכמה נשימות זה יהיה יציב. בקיצור, הזמן הזה הוא זמן טוב, אל תפספסו אותו. בקיצור, זה זמן טוב, תיתנו לעצמכם את האופציה למצות אותו. תתחילו דברים, תזמו, תרצו, תרצו יותר נוחות, תרצו יותר עושר, תרצו יותר עושר, תרצו יותר סיפוק, תרצו יותר ערך. והזמן הזה יכול ללמד אותנו קודם כל מה הערך שלנו וכמה יש לנו בעצם לתת ולתרום ולספק וכמה אנחנו יכולים לעשות עם זה דברים. תאמינו בעצמכם בזמן הזה. ופה מילת עזרה על השבוע הזה ועל השבועות הקרובים בכלל. מי שעומד בשמיים אחד מול השני זה מרס, יופיטר, זה בכלל לא מולות, זה T-Square עם נפטון שעומד באמצע. זה נמצא בציר של תאומים קשת, כלומר זה יכול מאוד להשפיע עלינו מנטלית, על הדעות שלנו, על האמונות שלנו, על הרצון שלנו, בהפצה של הדברים האלה של... בזמן שאם אנחנו נהיה ניציים מדי, אם אנחנו נהיה דוחפים מדי, אם אנחנו נעשה דברים גדול מדי, אנחנו נפספס את המטרה. והגדילה הזאת לא תהיה סוסטיינבילית, אי אפשר יהיה להחזיק אותה לאורך זמן. היא תהיה גדולה מדי. ולכן אנחנו צריכים מאוד לשים לב למודרציה בזמן הזה. Moderation, לשיקול דעת, למדידה של הדברים, למידתיות של הדברים. למידה הנכונה כפי שאהב אלכסנדר הגדול לומר, למד את זה מאריסטו, המורה הפרטי שלו. מתחילים את השבוע עם ירח חדש, יום ראשון, כיף של יום, כיף של יום, באמת. יום שאנחנו יכולים לחוות עוצמה אישית ובגרות נפשית וכל מיני דברים כאלה. אבל גם באותו הזמן וביום שני במדויק יש את אותו הטיסקור, אותו המולות שדיברתי עליה קודם.
אז לשים לב עם איך שאנחנו אומרים דברים, לשים לב לא להיות עוקצניים מדי, לא לפעול מתוך מקום פגוע, לשים לב שמה שאנחנו אומרים מגובה ונכון. לא להגזים, יש נטייה להגזמות בזמן הזה, ולילדותיות בזמן הזה. אז לשים לב לזה, יום שני הוא יותר מאתגר, הגאולה מגיעה בדמות מרקורי שנכנס למזל שור בלילה, וככה יתחיל לייצב לנו דברים, עוד פעם עושה את הקרקע יותר פוריה לבנייה ולהתחלה של דברים חדשים, שדווקא יש להם כבר איזשהו קרקע בתוכנו, כלומר זה שימוש של חלק ממה שיש לנו להציע, מהמשאבים שלנו, מהכישרונות שלנו. השביעי לחודש מתחיל לנו את המהלכים הוונוסיאליים. ונוס נעמדת במרובה לשבתאי, זה זמן שבו כל מערכות היחסים שלנו נמצאות תחת בדק ומבחן. ואנחנו יכולים לחוות מבחני בגרות, או מבחנים בכלל, בתוך מערכות יחסים, בין אם הם זוגיות ואינטימיות ובין אם חבריות, ובמיוחד בעבודה, במיוחד עם נושאים שאנחנו מנסים להוכיח איתם משהו לעצמנו או לאחרים, דברים שקשורים לבגרות, לרמה, לסמכות שלנו בסביבה, להגמוניה שלנו בסביבה, לדרגה שלנו. ויום רביעי הוא היום הכי רגיש של השבוע, עם צמידות בין הירח למאדים. ממש לשים לב ביום הזה, לפחות עד הערב, כי הערב כבר הרבה יותר רגוע, לא להגיד דברים בלי לחשוב, ומאוד לא לדבר ממקום שהוא יותר מדי רגשי, יותר מדי נסחף. לא לפתח אינטימיות מהר מדי. ומצד שני, אגרסיות, וכל מה שקשור לטסטוסטרון הגברי, גם חרמנות, ובכלל, כעס, יכולים להיות מוגברים ביום הזה. אנחנו יכולים גם להרגיש את זה מאנשים אחרים. זה יום שאני מתעזר מראש, כבר באנרגיה הרבה יותר רגועה ופננית, ואז הרבה יותר קל לי לעבור את היום הזה, והוא הופך ליום הרבה יותר פעיל ודינמי, כי אני לוקח את האנרגיה הזאת ורותם אותה למשהו טוב. אבל תזכרו שלפעמים החיים זורקים עלינו את זה. פעם התקיפו אותי בכביש ביום כזה, איזה נהג משוגע. אז לפעמים החיים זורקים את זה עליך, אבל מה אתה עושה? האם אתה מגיב? או האם אתה, מה שנקרא, שם שם מראה ומחזיר את הקרן אור הזאת, ממשיך בדרכך, לא נותן לזה להשפיע, מגן. אני לא הייתי כזה חכם. אז השמיני לחודש בלילה כבר נהיה הרבה יותר טוב, ואנחנו נכנסים לכמה ימים שהם ימים של גילויים, ימים של התפתחויות מאוד מהירות בתקשורת, נפילה של הסימונים, תובנות חדשות, במיוחד בעניינים של בריאות, בעניינים של תיקון הדרך, מחשבות חדשות, רעיונות חדשים, קלאסי שיכנסו בזמן הזה. ונוס, בתשיעי לחודש, יום חמישי, עושה משולש ליופיטר. זה בכלל יום כיפי, משושה בין השמש לנפטון. זמן מצוין להשראה, זמן מצוין להיות בטבע, זמן מצוין להתחבר לצד הנשי שיש בכולנו, ולעשות מדיטציה, ולגעת בהישגים ובערך שנמצא פה בפנים. לא פה בעולם בחוץ, אלא פה בפנים, שאין לו זמן ואין לו מרחב, הוא משהו בלתי תפיס כמעט, אבל הוא פנימי והוא שם והוא תמיד יהיה שם גם אחרי שאנחנו נלך. אם אתם מבינות ומבינים על מה אני מדבר, אז יום חמישי הוא גם יום מצוין לעסקים, הוא יום מצוין להרווחה של כסף, הוא יום מצוין להיכרויות חדשות, לאהבה חדשה, לדייט ראשון. הוא יום מצוין ליהנות עם אנשים שאנחנו רוצים בחברתם, נהנים בחברתם, ובכלל מאוכל שתייה ומחמשת חושינו. זה היה יפה עם הידיים, כך תדעו, חמשת חושינו. העשירי לחודש, תראו, כל מה שעוברת ונוס בזמן הזה יכול גם ליצור מטען ולהביא למבחן, כפי שאמרתי, במערכות היחסים שלנו. שימו לב ביום שישי. שימו לב ביום שישי, כי זה עלול להתפרץ, אנחנו עלולים להיות ישירים מדי עם אנשים. אנחנו עלולים לא לסנן דברים מספיק ולא להיות דיפלומטים מספיק, שימו לב לזה. וביום שבת, קודם כל, כל הוויקנד הזה הוא טוב לבנייה של דברים אסטרטגיים. אם יש לכם זמן לעבוד על דברים בוויקנד, תעשו את זה.
זמן שהחשיבה שלנו היא הרבה יותר אסטרטגית ובוגרת, אנחנו יכולים לשים פסים שאחרי זה רכבות יזוזו עליהם בין קצה לקצה וזה מצוין. וזה גם זמן, כפי שאמרתי, של כיול ורעיונות חדשים והתקדמות מבחינת איך שאנחנו מבינים תיקון, איך שאנחנו מבינים היגיינה, איך שאנחנו מבינים ריפוי, איך שאנחנו מבינים בכלל אורח חיים שהוא נכון יותר, שהוא מחובר יותר למנגנון שמפרה במקום הורג. ובנימה אופטימית זו, אני רוצה להגיד לכם שאנחנו עדיין מחפשים בחור או בחורה שיצטרפו אלינו לקבוצת המתקדמים, ויש מקום גם אם עוד מישהו או מישהו ירצו להצטרף, כלומר זה לא רק מקום אחד, אבל לפחות עוד אחד או אחת. התחלת לימודים מיידית וליצור איתי קשר כמובן בעניין הזה, גם לקורסים שנפתחים, יש קורס שנפתח בתחילת יוני ועוד קורס שנפתח בתחילת ספטמבר. ויש עליהם הנחה מיוחדת על הקורס של ספטמבר, 33% הנחה עד ה-20 במאי, אם אתם רוצות ורוצים להירשם, קורס מתחילות. אז תודה רבה שאתם צופים וצופות, שיהיה לנו שבוע מצוין, שנחיה הרבה ונשגשג. להתראות.